בערי ההימלאיה, באחד מן הכפרים באותו בערי ההימלאיה, בפינה מאוד מאוד מרוחקת בתוך הכפר, שכן לו נזיר בודהיסטי. בחצר של אותו נזיר בודהיסטי עלו חמישה עצים. יום אחד אותו נזיר נכנס לחצר, רואה כמה וכמה עצים נובלים. ניגש לעץ משמש ושואל אותו, תגיד לי, למה אתה נובל? למה אתה עצוב? אומר לו, אמנם יש לי פירות, אולי גם הם מתוקים, אבל הם לא מספיק יפים ומתוקים כמו של האפרסק. ניגש לעץ האפרסק, ראה גם אותו נובל וקצת עצוב. שאל אותו, תגיד לי, למה אתה עצוב? למה אתה נובל? הוא אומר לו, אולי הפירות שלי מתוקים ויפים, אבל הייתי רוצה פירות מתוקים יותר, כמו של העץ מנגו. גם כן הלך לעץ מנגו ושואל אותו, תגיד לי, למה אתה עצוב אתה? תראה, פירות יפים, גם מתוקים. אומר לו, תראה, הפירות שלי אולי מתוקים ויפים, אבל הם לא מספיק יפים כמו של העץ אננס. וככה זה הלך. תמיד הם ראו מה חסר, עד שהוא ראה עץ אחד, שמח, מאושר, עם שורשים חזקים, שמניב פירות מדהימים, שגם מפיקים מהפירות שלו עוד דברים. הוא ראה את העץ זית, שמח וצועל, מניב פירות מדהימים, וגם השמן זית שיוצא ממתוכו. שואל אותו, תגיד לי. הוא פונה לעץ זית, ונניח והוא היה מדבר. תגיד לי, מה גורם לך להיות שמח ומאושר, מלא אנרגיות ותשוקה לחיות את החיים, תשוקה להביא פירות לעולם? הוא אמר לו, תקשיב, אם הגנן היה רוצה לשתול אותי עץ אחר, עץ מנגו, עץ אננס, הוא היה שותל אותי. אם הגנן שתל אותי עץ זית, כנראה שזה התפקיד שלי פה. זה התפקיד שלי באותו חצר, זה התפקיד שלי בגינה שלך, להיות עץ זית. חברים יקרים, בעולם הזה, כל אחד ואחד מאיתנו הוא סוג של עץ. עץ מנגו, עץ זית, עץ אננס. ובורא עולם שהוא הגנן, שתל אותי ואותך ואותך, כמו שאנחנו צריכים להיות פה בעולם הזה. לחפש מה לא טוב בתוכנו תמיד יהיה אפשר. תמיד יהיה אפשר לחפש מה לא טוב בתוכנו. אבל המיוחדות, הגדולה של האדם היא לחפש מה הטוב שטמון בתוכו. והסרטון הזה אני בא לומר, בואו נסתכל על השונות שלנו. אתה שונה, אני שונה, את שונה. כל אחד ואחד, אנחנו שונים אחד מהשני. אם זה אני מלקות ראייה שלי והנכות שלי ברגליים, האתגרים שלי בהליכה, אם זה אני עם המיוחדות שאני ברוך השם זוכה לזכות את הרבים, וברוך השם יום ליום רוצה עם תשוקה גדולה יותר להעביר מסרים וערך לעולם, ואם זה את או אתה עם המיוחדות שלך, עם מה שאתה עושה כל יום, אל תראו בזה כמשהו שונה, תראו בזה כמשהו מיוחד. לא שונה ממנו, אני לא שונה ממנו, אני לא רקום ממנו, אלא אני מיוחד. כל אחד ואחד מאיתנו הוא מיוחד. יש משפט מאוד חזק שאומר, אל תפחד להיות שונה. תפחד להיות כמו כולם, כי שאתה כמו כולם אתה לא מיוחד. אתה לא מיוחד. כשאנחנו מבליטים את השונות שלנו, כשאנחנו מבליטים את המיוחדות שלנו, אנחנו מתקדמים הרבה יותר טוב בתוך החיים. כשאנחנו לומדים להיות מודעים לשונות שלנו, מודעים למיוחדות שלנו, מיום ליום אנחנו גודלים, מיום ליום אנחנו צומחים, ואין לנו שום מעצורים. אם יש לנו איזה חסמים, כמו שיש את הכוח החרטה שאנחנו מבקשים סליחה ממישהו שפגענו בו, אנחנו מבקשים סליחה ממישהו שחטאנו כנגדו, אנחנו צריכים לבקש סליחה מאיתנו, על זה שלא האמנו בעצמנו, על זה שלא שמחנו בכוחות וביכולות ובכישורים שבורא עולם טבע בכל אחד ואחד מאיתנו. חברים יקרים, שיהיה לכם יום חזק, מלא עוצמה ואנרגיות, שתבליטו מיום ליום את המיוחדות שלכם, ותראו כמה אתם מיוחדים, ותבליטו את הכוח, את הפוטנציאל ואת הכישרונות שבורא עולם טבע בכל אחד ואחד מכם. יאללה חברים, תחיו חזק ובעוצמה. אל תוותרו לעולם על מי ומה שאתם. ותבליטו את השונות, את המיוחדות שתמונה בכם. ביי חברים.